שלום ואחר צהריים טובים, היום במהדורה של אינטראקטיב ישראל, כל מה שחשוב לכם לדעת, רגע לפני שהבורסה בארצות הברית מתחילה יום מסחר חדש. בית <מת> <מת> הרשמל הראשונה מזה שלושה רבעונים צמיחה בהכנסות, כאשר דיווחה על הכנסות של 28.65 מיליארד דולר, מעבר לצפי שעמד על 27.65 מיליארד דולר, נתון אשר משקף צמיחה קלה של שלושה אחוזים. בשורת הרווח למניה, החברה דיווחה על רווח של שני דולרים ועשרים סנט למניה, מעבר לצפי שעמד על שני דולרים -2 סנט למניה. בהיבט של משתמשים מתא דיווחה על 2 מיליארד ו-40 מיליון משתמשים יומיים, 30 מיליון מעל הצפי, כמו כן מתא דיווחה על 2.99 מיליארד משתמשים חודשיים בהתאם לצפי. מתא העלתה את תחזיותיה לרבעון הבא כאשר היא צופה שהכנסות ינועו בין 29.5 ל-32 מיליארד דולר מעל לצפי האנליסטים שעמד על 29.5 מיליארד דולר. ‫להשקיע במניות? הגיע הזמן להתקדם. אינטראקטיב ישראל, מקסימום מסחר, מינימום עמלות. ‫רוקו פרסמה במהלך הלילה את הדוח לרבעון הראשון של השנה, שבו הכתה הן את תחזיות ההכנסות והן את תחזיות הרווח. החברה פרסמה הכנסות של 741 מיליון דולר, ‫מעל הצפי של 707 מיליון דולר, כמו כן חברת הבידור פרסמה הפסד למניה של דולר ו-38 סנט נתון טוב מהצפי שעמד על הפסד למניה של דולר ו-48 סנט. החברה פרסמה שהיא צופה הכנסות של 770 מיליון דולר לרבעון השני, נעה לצפי תחזיות האנליסטים שעומד על 765 מיליון דולר. רוקו הודיע במכתב למשקיעיה שההתאוששות מכירות בטלוויזיות חכמות במהלך הרבעון הראשון בארצות הברית תרמה כלכלית לחברה בזכות נפילה דרסטית במחירי התובלה והוזלה במחירי הייצור. איבי פרסמה לאחרונה את הדוח לרבעון הראשון של השנה, שבו היא הכתה הן את תחזיות ההכנסות והן את תחזיות הרווח. החברה פרסמה הכנסות של 2.5 מיליארד דולר, 10 מיליון דולר מעל הצפי. כמו כן חברת האי-קומרס פרסמה רווח למניה של דולר ו-11 סנט, מעל הצפי שעמד על דולר הוא 7 סנט למניה. איבי העלתה את תחזיותיה לרבעון השני שבו היא צופה להכנסות של 2.47 עד 2.54 מיליארד דולר, מעל הצפי שעמד על 2.43 מיליארד דולר. תל הדוק פרסמה במהלך הלילה את הדוח לרבעון הראשון שבו הכתה את תחזיות ההכנסות ותחזיות הרווח. חברת השירותים הרפואיים פרסמה הכנסות של 629 מיליון דולר, מעל הצפי שעמד על 618 מיליון דולר. כמו כן, החברה פרסמה הפסד למניה של 42 סנט, טוב מהצפי שעמד על הפסד למניה של 50 סנט. מניעת החברה נחשבת אחת ההחזקות המפורסמות ביותר בקרן הדגל של קטי ווד ארק, היא עלתה את תחזיותיה הלאה על רקע התאוששות הביקוש לשירותים רפואיים. זהו, ממש עוד מעט תצלצל הפעמון שהודיעה על תחילת יום המסחר. אני שיר דרמר, ונהיה כאן שוב גם ביום המסחר הבא. להתראות.